שלום לכולם. בסרטון זה נדגים לכם כיצד להוסיף אתר שנוצר במערכת סייט בילדר לדף שלכם בפייסבוק. דבר ראשון, לאחר כניסה לחשבון, נלך לתחתית הדף, נלחץ על הלינק Create a Page על מנת ליצור את הדף שאנחנו רוצים. נבחר את הטמפלט שמעניין אותנו, את הנושא. נבחר קטגוריה, אנחנו נבחר Computers. ניתן לה שם, אנחנו נקרא לה TM Example. נאשר ונלחץ Get Started. כעת נוצר לנו הדף. יש פה עוד מספר שלבים שכל אחד יכול לעשות, כמו להוסיף תמונה, מידע בסיסי. אנחנו נדלג על השלבים האלה. כל אחד יכול לעשות אותם כרצונו. כעת נוצר לנו הדף, זה הדף שלנו, נקרא TM Example, Get Started, וזה הדף שבו אנחנו נציג את האתר שלנו. כעת נעבור לשלב הבא, שהוא השלב החשוב ביותר, והוא הוספת האפליקציה שמאפשרת את הוספת הדף לעמוד הפייסבוק שלנו, את האתר שלנו. בשורת ה-Search נחפש Static iframe tab. ואנחנו צריכים את התוצאה השנייה, הנה היא נקראת Static iframe tab, נלחץ עליה. והגענו לדף של האפליקציה, אנחנו צריכים ללחוץ על Install Page Tab ו-Add. כעת הוספנו אותה, ואנחנו רואים בצד שמאל דף Welcome. זה בעצם הדף שלנו, לידו את החץ הכחול, זה בעצם מראה שזה החץ של האפליקציה, ואנחנו מוכנים להמשיך לשלב הבא. בשלב השלישי נוסיף את האתר שיצרנו במערכת סייט בילדר לדף שיצרנו בפייסבוק. נלחץ על המילה Welcome בצד שמאל על מנת להיכנס לדף שיצרנו. במידת הצורך נתבקש לאשר את האפליקציה, נלחץ אישור. אם לא, נעבור לפה, נלחץ על Page Source, נבחר URL ונדביק פה את הכתובת העתקנו מהאתר שלנו. בסיומת צריך להיות האותיות FB לסמן פייסבוק. נסמן Hide Scroll Bars, אם ברצוננו שלא יהיו Scroll Bar בצידי או בתחתית האתר, ונלחץ Save Settings. כעת נלחץ View Tab על מנת לראות את האתר שלנו, כיצד הוא מוצג בדף. זהו האתר שיצרנו. דוגמה לאתר שנמצא בדף פייסבוק. אם נלך ונבדוק אותו באתר האמיתי, נראה שהוא שונה ממה שמוצג פה בדף הפייסבוק. השלב האחרון שעלינו לעשות הוא הגדרת הדף שיצרנו כדף הבית למי שיגלוש לאתר שלנו. נלך לוול שלנו, ניכנס ל-Edit Page בצד ימין, ותחת Default Landing Tab נגדיר את דף ה-Welcome, שזה הדף שלנו, כדף הנחיתה שלנו. נשמור. וכרגע בעצם, אם אנחנו נעשה View Page, אנחנו נגיע, זה דף הבית שלנו, אבל כל מי שיכתוב בפייסבוק שלו TM Example, יראה את הדף Welcome שלנו, שנראה ככה, עם האתר שלנו. זהו. סיימנו להכניס את האתר שלנו, שנבנה בסייט בילדר, לדף הפייסבוק שלנו.